אתה פה? כן. כן, פה. שרוני, שמעתי מה שקרה עם דודי יואל. איזה מזל שמצאת אותו במצוק. לא, בסדר? שמעת משהו? אומרים שזה זעזוע מוח, הוא מושר לבית חולים. אבל אם לא היית מזיק עזרה, זה היה נגמר הרבה יותר גרוע. טוב לדעת שכל האימונים של הלווים מועילים במשהו. מה זאת אומרת? ברור שהם מועילים למשהו. כן, אני רק... אני תמיד שאלתי את עצמי, אם לא חשפנו אותך לעולם הזה קצת מוקדם מדי, הייתי מעדיפה שיהיו לך עוד כמה שנים בלי דאגות. ממש לא. אני רוצה לדעת את הכל. אני גאה להיות חלק משושלת שמגינה על בני אדם מעל-טבעי. אבל אתה לא חייב להיות בחזית של כל זה. אבל כולנו בחזית של כל זה. את ואבא לימדתם אותי מגיל קטן, שהעולם סביבנו מלא בעל-טבעי, ושהם יכולים לתקוף אותנו בכל רגע. הגרומלים, הקדברות. הקדברות? מאיפה הבאת את זה פתאום? כשמצאתי דודי יואל מעולף, כל הזמן מלמל קדברה, ונזכרתי שפעם סיפרתם לי על הקדברות. אני רק לא זוכר כלום מזה. אנחנו יודעים שכולה נשים, אבל אף לוי לא ראה אותם במציאות. אז איך אנחנו יודעים שהן קיימות? כי כשעקבנו אחרי הגרומלים, שמענו אותם מדברים על הקדברות. אומרים שהן היצור האל-טבעי החזק ביותר שקיים. אנחנו רק יכולים לחלום שנצליח לצוד אותן. למה לחלום? אולי יש קדברות בקיבוץ? פה, בקצה העולם. אז למה דודי יואל דיבר עליהן? אני לא יודעת, אולי בגלל המכה שהוא קיבל בראש. שיש משהו שהוא יודע שאנחנו לא יודעים. שרון, אני יודעת שאתה רוצה לעזור לאבא, אבל חבל שסתם תבזבז את הזמן שלך. וגם אם יש פה קדברות, אני ממש לא הייתי רוצה שתנסה לצוד אותן. אוקיי? טוב, עכשיו אני מתקשרת לאבא, דוקים לא צריך אותי בבית חולים.